סליחה, ההיכל זה מה שהרב גרטו הזכיר. רציתי להגיד שאני נשוי 4 שנים, 5 שנים, ואחר 4 שנים התחלנו לברר כל מיני שיקולים. הרופאים אפשר ליישר אותנו כי אשתי עברה 3 הפלות, כל הפלה זה שמירות, הפלה האחרונה חודש 5, תאומים, אחד נפל אחרי שבועיים, עוד אחד נפל, אפילו זה סדר עשיתי בבית. ביקשתי ברכה מהרב ברוך השם אשתי בקליטה, כל ההיריון היה סיכון ממש, זאת אומרת פעמיים בשבוע עד 3 של תל השומר בין 6 ל-8 שעות, הייתה חייבת לקבל 2 מנות כפולות של ברזל, עד שהגענו למצב שאפילו הרופאים אמרו לנו מצטערים. חודש לפני החודש השני כביכול רצו לבטל לנו גם את הקטע של המנות הכפולות, ומה יהיה יהיה. באתי לרב, ביקשתי ממנו ברכה, הוא אמר לי אל תדאג, לידה טבעית כדרך הטבע. האמנתי, אבל ממש להרגיש את המוחשי הזה, היה לי בסדר. המשכנו רגיל, ערב שבת, פתאום ריצה לבית חולים, דופק עולה, יורד, עולה, יורד. אני כזה מעבירות נגש למנהלת מחלקה, אומר לה, אשתי, הדופק יורד. אשתי כבר נכנסה, נקרא לה מיד. את הגברת, הדופק יורד. הגיע 68, 64, אני כזה לא זוכר מרוב הלחץ. עם המיטה ישר, חדר ניתוח. אני רואה את הסכינים, רואה את כל הספרים הגדולות האלה. התחילו להתפתח לידה. הרופאים ביניהם התחילו להתפתח, כן לעשות, לא לעשות. זה אני מבטיח לך, אני מאמין שלדעתי בי כדי את הדירה. התחלתי לעבור לשיעורים כל יום בארבע בוקר. קיצר, לפני שהפרופסור שם הגדול, לפני שהוא הולך ל2:30 בלילה בערך, אומר להם טוב, להתראות, לילה טוב, בא לצאת. התחילו לבוא אליו, רגע, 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 מה אתה אומר, כן, לא, זה, כמו להם תמתינו עוד קצת. פה ושם, תקנים, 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 מושכים. 3 בבוקר, אומרים, טוב, אין מה לעשות, ניתוח. אמרתי להם, אל תדאגי, בזמן השם כמו מתפלל וזה. 3:35, טוב, רק הוא. לידה טבעית כדי איך אתם, אל תשכחו, תיבור כזה. הוואקום ירד לתוך קיסרי הרב, לידה טבעית כדרך הטבע. רגע, רגע, רגע. הוא נולד בדיוק ראש חודש, א' כסלו. אז הוא שהוא דומה לי. זה התאריך של הרב שהוא נולד לי. עכשיו הוא נהיה דומה גם לרב. Mamãe.